אפשר במילה קטנה, אני שנים הייתי חוגג את התאריך הלועזי שלי. שנים. בשנים האחרונות התחלתי לחגוג את התאריך העברי. וזה שינה לי את כל התפיסה של יום ההולדת. יום ההולדת נהיה אירוע הרבה יותר משמח, הרבה יותר מחובר אליי. אני מרגיש את החיבור, פתאום אני מבין את זה. אז אפשר בלועזי לעשות ככה, לזכור שנולדת בתאריך הזה. אבל לחגוג את התאריך העברי, בשבילי... זה היום הולדת האמיתי. כשאנשים היו מגיעים לרישום נישואין והיו מגישים, והייתי את, את הפרטים שלהם, הייתי שואל את תאריך הלידה, אז uh, רובם הגדול היו עונים תאריך לועזי. כן. והייתי אומר להם דבר פשוט, קודם כל הבר מצווה שלך הייתה לפי הלועזי או העברי? אז מה הלועזי עכשיו? מעבר לכך, הביטוי הזה דווקא פרשת השבוע, ש, ש, הפרשה שנקרא השבת, פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, יש מצווה לשמור ולהקפיד על תאריך עברי. ובואו נזכור ונשים לב, יש טועים. גם אנשים, ראיתי אנשי ספר, טועים ואומרים, אה, זה חודשים בבליים. לא, לא, זו טעות. השמות הם בבליים. ומסביר הרמב"ן, מדוע שמות החודשים הם בבליים? כדי להזכיר לנו שהיינו בגלות בבל ויצאנו משם. כי יצאנו מגלות מצרים להיות עם השם, קיבלנו תורה והגענו לארץ. נצא ביציאה שלמה מהגלות, נזכה לבניין בית מקדש ולשמחה שלמה. גם יצאנו מגלות בבל, והיא די נבלעה, כמו שאומר הנביא, לא יאמר עוד חי השם אשר העלה אתכם מארץ צפון, כי אם חי השם אשר העלה אתכם מארץ צפון. כלומר, יש לזה ביטוי מיוחד. אז כדי לזכור את זה, אומר הרמב"ן, נטלנו שמות בבליים והצמדנו אותם ללוח העברי. אז, אז החודש הראשון קיבל שם ניסן. חודש הרביעי קיבל שם תמוז. השמות הבבליים להזכיר לנו מה הקשר שלי לבבל. אה, היינו שם פעם בגלות. Mm -hmm. אבל התאריך והמספור זו מצוות עשה, ללכת לפי התאריך העברי, ולכן חשוב לשמר אותה. עבריים אנחנו, שפה משלנו, חודש משלנו. בואו נשמור על עצמנו כמו שאנחנו. ממש כך. גם כשחקן, אני מרגיש את זה באומנות. השפה העברית היא כל כך יפה, ויש איזה צורך כללי כזה, אני מרגיש, נורא להיות כמו, להיות כמו אמריקה, או כמו... זה כל כך... העברית והיהדות... השירה כל כך, השפה. מאוד. לשון מאוד. הקודש, למה לבזבז?